אני רוצה לדבר על תופעה שקוראים לה דחיינות. מה זה נקרא דחיינות? דחיינות הכוונה שהאדם רגיל לדחות דברים, האדם צריך לבצע משימות והוא דחו אותם, וכל אחד ואחד ידע שיש בחיים של הרבה מאוד דברים שהוא רוצה לבצע אותם, מבין שהוא צריך לבצע אותם ובכל זאת הוא דחו אותם. השאלה היא זה מהי מהות הדחיינות? למה בעצם אנשים דוחים דברים? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. כאשר האדם בטוח שהדבר שאותו הוא רוצה יביא לו תועלת אמיתית, האדם לא דוחה אותו בכלל. לדוגמה, בן אדם נגיד רעב, אם הוא ממש ממש גובע ברעב, כל מה שהוא עושה זה אך ורק לחפש אוכל. לא רק שהוא לא דוחה את חיפוש האוכל, אלא שהוא דוחה את כל הדברים כדי לחפש אוכל. מבחינתו שום דבר בעולם לא מעניין אותו חוץ מאשר לחפש אוכל. למה? כי הוא בטוח שאם הוא ימצא אוכל, האוכל הזה יגרום לו להרגיש טוב. לעומת זאת, כאשר האדם אומרים לו תעשה איזה משהו שאין לו חשק לעשות את זה, שהוא חושב שהדבר הזה לא יביא לו תועלת, לכן הוא דוחה אותו. ובזה בעצם ההסבר למה אנשים דוחים דברים. כי האדם בתוכו יודע שמצד האמת שום דבר לא יביא לו את האושר. עוד פעם, להתרכז, האדם בתוך תוכו יודע שמצד האמת לא משנה מה יהיה לו, הוא לא יהיה מאושר. למה? כי ככה זה עובד, כל אחד ואחד שיבדוק יראה שלא משנה מה שיש לו, הוא לא מאושר. וזאת הסיבה שבגללה האדם דוחה דברים. איך זה עובד? האדם בתוכו חווה שהוא רוצה לעשות איזה דבר. עכשיו, למה האדם עושה את הדבר הזה? כי הוא חושב שאם הוא יעשה את הדבר הזה הוא ירגיש יותר טוב. אלא מה? שאם האדם היה בטוח שהדבר הזה יגרום לו להרגיש טוב אמיתי, אז האדם היה עושה אותו, כי מה שהאדם רוצה יותר מכל זה להרגיש טוב אמיתי. ואם האדם היה בטוח שהדבר הזה יגרום לו להרגיש טוב אמיתי, הוא היה עושה אותו. אלא מה? שהאדם בטוח שהדבר הזה לא יגרום לו להרגיש טוב אמיתי. כי מניסיון האדם, מאחר שאדם הוא לא טיפש, ויש לאדם ניסיון בחיים, למרות שהוא מנסה להתכחש לככה, האדם כבר יודע מראש שלא משנה מה הוא יעשה, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו. וברגע שהתת מודע של האדם זוכר שלא משנה מה יהיה לאדם, עדיין האדם ירגיש תמיד שחסר לו משהו, זה הסיבה שבגללה האדם דוחה דברים. ומה הפתרון לדבר הזה? זאת אומרת, מאחר שהבנו שהאדם בתוך תוכו מבין שכל מה שהוא לא יעשה תמיד זה אף פעם לא יביא לו עושר, ובגלל זה בעצם האדם דוחה דברים, אז השאלה נשאלת, טוב, אז מה צריך לעשות האדם כדי לא לדחות דברים? והפסיכולוגים, החוכמולוגים וכל שאר המשוגעים ממיניהם, יש להם הרבה הסברים איך להתמודד עם דחיינות, איך האדם יכול לא לדחות דברים. אבל האמת היא שמי שיש לו שכל אמיתי, אז הוא כן דוחה דברים. מי שיש לו שכל אמיתי, הוא כן דוחה דברים. הפסיכולוגים אומרים לך, מלמדים אותך איך לא לדחות דברים. ואני אומר שמי שאפיל את השכל שלו ידחה דברים. הדבר היחיד שהאדם לא צריך לדחות אותו זה את העושר. מה זאת אומרת את העושר? הדבר היחיד החשוב יותר מכל זה שעל האדם לגלות איך בעצם הוא יכול להיות מאושר באמת. זה הדבר היחיד שלא צריך לדחות אותו. והאדם צריך לחפש ולנסות להבין את הדבר הזה באופן מהותי. מה זאת אומרת באופן מהותי? הכוונה היא, האדם צריך לנסות לחשוב מהו אותו הדבר שכאשר יהיה לי אותו, אני אפסיק לנסות לחפש את החיפוש המתמיד של להרגיש יותר טוב. מהו אותו הדבר שכאשר יהיה לי אותו, אני אפסיק לחפש את האושר. מה זה אותו הדבר שכשיהיה לי אותו, גם אם אלוהים עצמו יבוא ויגיד לי, תקשיב, הנה גן עדן, אני אגיד לו, עזוב, זה לא מעניין אותי. מה זה הדבר הזה? זה הדבר שאותו אסור לדחות. כי האדם יותר מכל רוצה את הדבר הזה, ושום טריק לא יעזור לאדם. זאת אומרת, שום טריקים איך להתמודד עם דחיינות לא יעזרו לאדם. כי אין מה לעשות, האדם הוא חיה אומללה ומסכנה, והאדם סובל, וכאשר האדם משקיע משאבים בדברים שלא באמת מביאים לאושר, האדם סתם שוחק את הכוחות שלו. כי מה זה נותן לך? הרי בכל מקרה הדבר הזה לא מביא לך אושר, אז מה זה נתן לדבר הזה? ולכן, בשורה התחתונה, האדם צריך לא לעבוד על עצמו, לא להיות עם מסורי מצפון עם זה שיש לו דחיינות, אלא פשוט להבין את האמת, להבין שהסיבה שהוא דוחה דברים זה משום שבתוכו, בתת מודע שלו, הוא מבין שהדברים האלה לא מביאים לו בכלל תועלת, ופשוט להיות איש אמת
וכאיש אמת לשאול את עצמו, מה אני באמת רוצה? מה אני באמת רוצה? כי אם האדם היה בטוח שהוא באמת רוצה את הדבר הזה, הוא היה עודף אחריו. וברגע שאדם לא עודף אחרי משהו, זה סימן שהוא לא בטוח שהדבר הזה מספיק טוב. ומה האדם באמת רוצה? האדם באמת רוצה למצוא דבר מסוים שאחריו הוא יוכל לרדוף בלי שום היסוסים. דיינו, האדם באמת מחפש משמעות. ולכן הדבר היחיד שאדם צריך לרדוף אחריו זה פשוט לשאול את עצמו מה אני באמת רוצה, להבין שמה שהוא באמת רוצה זה להיות מאושר, ולא לדחות את סיפור העושר. העניין של להיות מאושר פירושו, איך אני מביא את עצמי למצב שאני אפסיק לחפש יותר טוב, ושאני לא אפחד להרגיש פחות טוב. כי תמיד האדם רוצה להרגיש יותר טוב, ותמיד האדם מפחד להרגיש פחות טוב. עכשיו, העושר פירושו, המצב שבו אתה לא רוצה להרגיש יותר טוב, ושאתה לא מפחד להרגיש יותר טוב, מה שנקרא שלמות. ויכול להיות שיש שלמות, ויכול להיות שאין שלמות, אבל על האדם לבדוק את זה, כי כל זמן שאדם לא בודק את זה, הוא תמיד יחפש את זה. והדרך היחידה לא לרדוף אחרי העושר, זה רק אם מוצאים אותו, או רק אם מוצאים בוודאות שאין עושר. אבל בכל מקרה, האדם חייב להגיע למוחלטות. או להיות במוחלטות שיש, או להיות במוחלטות שאין. ושני הדברים האלה, שניהם נחשבים עושר, כי שניהם בעצם חיפוש העושר. ועל ידי שהאדם נהיה איש אמת, ומפעיל את השכל שלו קצת, מה באמת אני רוצה? מה הכי חשוב לי? מה זה משנה מה שקורה מסביב? הרי מה שאני באמת רוצה זה להרגיש טוב. ועל ידי שאדם מבין טיפה בשכל שלו קצת שכל, אז האדם נפטר מבעיית הדחיינות שלו, כי הדחיינות הכי גדולה, הדבר שאותו האדם דוחה כל החיים שלו. יש משימה אחת שהאדם כל החיים שלו דוחה אותה. מה זה? המשימה של חיפוש העושר. האדם כל החיים שלו עושה דברים, רק לא יושב עם עצמו ושואל את עצמו למה אני חי. באמת למה אני חי, באמת מנסה להבין, ואומר אני לא דוחה את זה, אני עכשיו חייב להבין מה התכלית, אני עכשיו חייב להיות מאושר. האדם חי חיים שלמים, והוא אומר אני בן אדם יעיל ועובד ביעילות ובן אדם מסודר ומשבח את עצמו בכל מיני שבחים ושיגונות, והוא לא קולט שהוא משקר את עצמו. למה? כי האדם עובר חיים שלמים ואין לו פעם אחת הבנה מה הוא עושה כאן, מה התכלית, מה זה נותן. עכשיו, הדתיים המשוגעים חושבים שהתכלית זה עולם הבא. אז נגיד שהם הגיעו לעולם הבא, אז הם יהיו בעולם הבא, הם ישאלו, מה התכלית שאני בעולם הבא? מה זה נתן להיות בעולם הבא? ומה העולם הבא של הדתיים? ללמוד תורה עם אלוהים. בקיצור, הם גם פה נדפקו בתורה שלהם, וגם בעולם הבא ידפקו עם התורה של אלוהים. מה יצא להם מזה? כלום. אלא מה, שפה הם משקרים את עצמם ואומרים, זה בשביל העולם הבא? ובעולם הבא מה אני אגידו? הם אגידו, זה בשביל העולם הבא האחר. בקיצור, מה שנקרא שקר על גבי שקר. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שגם סיפור העולם הבא והגן עדן והגיהנום, כל זה, הסיפור הזה, הוא לא פותר את השאלה, מה תכלית החיים? כי למה בכלל יש פה את ה... מה המשמעות? מה זה נותן? למה בכלל כל המנגנון הזה קיים? מה העניין? ורק מי שמביא את הדבר הזה הוא מאושר באמת, ולכן האדם צריך להתגבר, עכשיו נגיד את זה הפוך, האדם צריך להתגבר על הדחיינות שלו. כי האדם כל החיים שלו דוחה את חיפוש העושר. הוא אומר, רק אני אסיים את העבודה, אני אבוא להתבונן על הדברים הפנימיים. אני רק אסיים את זה, ובסוף מעבירים אותו דירה מתחת לאדמה, מתחת למצבה. בסוף האדם עובד קשה מאוד, בסוף מה הוא מקבל כתגמול, הוא מקבל חתיכת קרקע, שמים מעל זה מצבה כדי לוודא שלא יברח, ועכשיו יש לו הרבה זמן לחשוב. הרעיון הוא שהאדם צריך, כדי להתגבר על דחיינות, צריך להיות איש אמת. לשאול את עצמך מה באמת אני רוצה, מה באמת חשוב לי. ועל ידי שאדם שואל את עצמו מה באמת חשוב לי, מה אני באמת רוצה, אז הוא זוכר שמה שהוא בכלל רוצה זה בכלל להיות מאושר. לא חשוב לי מה אני ארוויח, לא חשוב לי שום דבר חיצוני, לא חשוב לי בריאות, לא חשוב לי כסף, לא חשוב לי שום דבר. חשוב לי אך ורק להבין את עצמי, להבין להיות מאושר, להרגיש טוב מבפנים. ועל ידי שאדם מבין את הדבר הזה, אז הרצון שלו להבין את המציאות, להיות מאושר מבפנים, גורר בתוכו, ואז אין לו שום דחיינות. וכאשר אדם לא דוחה את הרצון שלו להיות מאושר, אז הוא רודף אחריו עד הסוף, תופס אותו, והופך להיות מאושר באמת. ושיהיה לכולם המשך יום של עושר אמיתי ללא שום דחיינות. תודה.